שלום, אני זהבה גלאון, ראשת מרץ, זו המילה החדשה להגדיר שאני עומדת בראש המפלגה הזו, שבמקרה הזה מחויבת למאבק של הקהילה הגאה למעלה משני עשורים. הדבר הזה בא לידי ביטוי גם ביוזמות חקיקה, גם במאבקים ציבוריים. אנחנו שותפים שלכם ושותפות שלכם. סיעת מרץ הגישה שורה של יוזמות חקיקה, גם נישואים אזרחיים, גם הכרה בנישואים של בני זוג מאותו מין, חוקים שבאים להיטיב מבחינה שוויונית, זכויות של גברים סטרייטים למשל, וגברים הומוסקסואלים, או נשים סטרייטיות ונשים לסביות, מאבק לטובת הקהילה הטרנסג'נדרית, ולצערי עדיין ארוכה הדרך. ואני יודעת שארוכה הדרך, בעיקר כשאני שומעת את הסתה, אני רואה את פשעי השנאה מסביב, עדיין את הדעות הקדומות, את התפיסות הגזעניות החשוכות, והדבר שמקומם אותי שעדיין אין התייחסות לפשעי שנאה ולגזענות ולהומופוביה, כמו שיש התייחסות נניח לנפגעי פעולות איבה. והמשימה שלנו היא לגרום לאנשים להפנים באמצעות חקיקה, כי כנראה אחרת זה לא מספיק. זה סוג של הכרה של המדינה שאומרת, נכון, אנחנו יודעים, יש שורה של חוקים ותחומים שצריך לשנות, אבל הדבר המהותי זה הדלגיטימציה שצריך לעשות לפשעי שנאה כנגד הקהילה, וההכרה בכך היא שצריך להתייחס לפשעי שנאה כמו לפשעים לנפגעי פעולות איבה. ברגע שיהיה גם פיצוי כספי והכרה ציבורית, נדע שעשינו את זה. מרץ מחויבת למאבק שלכם, של כולם, של כל חברי הקהילה הגאה. אני בראשם, ונעשה את זה ביחד, אין ספק, כמו שעשינו את זה עד עכשיו. רוצות שינוי? צועדות ביחד בירושלים.